ועוד רגע יהיה איתנו ג'וני אלחורי, בנו של קצין צבא בדרום לבנון לשעבר, לשיחה על מה שקורה בלבנון. לפני כן אני רוצה להראות לכם קטע קצר מלפני שבועיים, שבו הזמרת הלבנונית המאוד מפורסמת, אליסה, מדברת על ישראל, וכשאני אומרת מאוד מפורסמת, היא ברשימת הבינלאומיות של 50 המשפיעים בטוויטר בכל העולם. תראו בבקשה. אם אלחדוד. אי. תפג'עת? אי, טבען. تفاجأت انه صرنا 20 سنة بيقولوا لنا العدو الصهيوني وبدنا نصلي بالقدس وبدنا تاني يوم بلاقيهم على قاعدين على طاولة مفاوضات يعني في شيء مش طبيعي عم بيصير بلبنان رح اخذ رح اقول لك شغلة انا مش ضد يقعدوا يرسموا حدود انا مع انه يكون في يعني سلام بيننا وبين حيلا دولة ريجاردلس مين الدولة نحن بدنا نعيش نحن بدنا نتمتع بحياتنا اللي باقية بحياة اولادنا بدنا نشوف ايام حلوة لاولادنا زمان ما بقى فينا نعيش على هوا حدا نهار بيكون عدو ونهار منرسم حدود معه لا نعم هاي اكبر كذبة نحن عشناها أنا ما صدقتها بحياتي بس في ناس صدقتها وعشتها عم تحكي عن مؤامرة هون أكيد في مؤامرة شو بتسميها مديم שלום, שלום ג'וני, מה קורה? בסדר גמור, מה שומע? בסדר גמור, איזה כיף שהגעת. קודם כל, אני ג'וני אלחורי, הוא יועץ לדיפלומטיה ציבורית ובן לקצין צדל. תראה, יש פה משהו קורה בעולם הערבי שהוא מטלטל, הוא לא רק מטלטל ברמה הגיאופוליטית, הוא מטלטל גם את העולם הערבי וגם את הערבים בתוך מדינות ערב. זאת אומרת, ההרגשה הזאת שבעצם שיקרו לנו כל השנים האלה, מכרו לנו כל מיני דברים על ישראל, כשבראש ובראשונה בעצם מה שנמכר זה הסכסוך הישראלי-פלסטיני, זה מטורף. אני חושבת שאנשים לא מבינים את זה, אחת מהסיבות שרוב, לצערנו, רוב האנשים לא מבינים ערבית, אז הם לא יודעים באמת מה הולך ברשתות החברתיות הערביות. נכון, אני חושב שזאת הסיבה שבעצם אנחנו צריכים סוג של מתווכים בינינו לבין העולם הערבי, ואני שמח להיות אחד מהם. גם כהיותי לבנוני, ולבנון היא מאוד חזקה בלב שלי, וגם כהיותי ישראלי, וחשוב לי מאוד על הקשרים שיש לישראל עם המדינות השכנות שלנו. יש שינוי מטורף מאז חתימת ההסכמים וההכרזה שלהם עם בחריין והאמירויות באוגוסט האחרון. אפשר לראות שהמילה נורמליזציה הפכה להיות לאחת המילים הכי חזקות בכל התקשורת הערבית, כולל בערוצים, כולל ברשתות החברתיות. תטביע. תטביע. בערבית כן. יש לה קונוטציה מאוד שלילית, אבל היא לאט לאט נהפכת להיות מילה שמתגלגלת על לשון של לא מעט פוליטיקאים, לא מעט עיתונאים, לא מעט אנשים מן השורה, שפחדו עד היום לדבר על איזושהי נורמליזציה עם ישראל, פתאום הם מרגישים שיש להם את הסכר נפרץ, והם יכולים לדבר על זה עכשיו ביותר חופשיות. לא רק שלדבר על זה ביותר חופשיות, אני חושבת שגם הסיפור הישראלי-פלסטיני, פתאום גם הפך להיות נון-אישו. זאת אומרת, העניין הישראלי-פלסטיני בסופו של דבר, רואים שהוא תקוע כבר 70 שנה, יותר מ-70 שנה, אנחנו לא מגיעים איתו לשום מקום. בינתיים אנחנו רואים שהעולם עובר תמורות, אנחנו רואים שהמזרח התיכון עובר תמורות, אנחנו רואים מה קורה לסייקס-פיקו, שבעצם גבולות סייקס-פיקו נעלמו עם פרוץ מלחמת האזרחים בסוריה, שלא נגמרת עד עצם הרגע הזה, וההבנה היא שבאמת כנראה השטן הגדול הוא לא ארצות הברית, והוא גם לא ישראל. ובעצם ההנהגות הערביות עצמן באותן מדינות. כן, הם שיקרו אותם. שמענו עכשיו את אליסה, ואנחנו נשמע גם לא מעט פוליטיקאים ועיתונאים שאומרים את זה. 20 שנה, אפילו יותר מ-20 שנה. אפשר להגיד היום, אני בן לקצין צדל לשעבר, ואנחנו אפשר להגיד, אנחנו היינו הראשונים של להכיר בכלל בזכות קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, ורצינו להקים איתה הסכם שלום. יש את ההסכם שלום המפורסם של ה-17 במאי, בשנת 1983, לצערנו בוטל אחרי חצי שנה, אבל כבר הייתה איזושהי הכרה, ולאט לאט הגלגל התחיל להסתובב חזרה ולחזור מההכרה הזאת, ובעצם לבנון מאז עד היום, סוג של הפכה להיות לאחת האויבות הכי, אנחנו גם לא מבינים, גם הגדר הכי חמה. אנחנו גם לא מבינים, ג'וני, שבעצם השיחות האלו שמתקיימות בין ישראל לבין לבנון, מתקיימות באסמכתה ובאישור של חיזבאללה.
כן? זאת אומרת שזה לכשעצמו, אנחנו מדברים על חיזבאללה, שמכוון עשרות, אם לא, אלפי טילים לכיוון, סליחה, אלפי טילים לכיוון ישראל, ובעצם אנחנו מדברים על משהו שמטלטל גם את הלבנונים. אני רוצה רגע, שנייה, נראה עוד קטע מהטלוויזיה הלבנונית בשבועות האחרונים. בואו נראה את אחד העיתונאים, כמה קטעים, גם עיתונאים וגם אנשי תרבות שמדברים. موضوع التطبيع سابقا حتى بالإعلام كان في محظورات كان في تابوز كان في محرمات اليوم حتى اللهجة صار فيها ليونة أكثر يعني أنت بتحكي عن التطبيع وبتقولي دولة إسرائيل قبل إذا واحد قال إسرائيل من دون ما قال من دون ما يقول العدو كانت أزمة يا ما في ناس دفعوا أثمان اليوم وكأنه في ليونة وكأنه في تمهيد لهذه الأرضية إنه it's okay أنا مؤمن إيمان حقيقي بكل صدق صدقيني عم بحكي بصدق إنه إسرائيل لا تخطط لاحتلال لبنان ليه هلأ يعني صارت لأنه ليه ما كل عمره عبر التاريخ إسرائيل عندها مطامع باحتلال لبنان أنا فيني قلت ولو بيروت وصلت للعاصمة حبتي لك هيدا اجتياح مش احتلال ايه؟ أنا فيني قلت يعني أخطر ما يلي ما يلي أخطر ايه وفاتت هوني على لبنان الفلسطيني ما فاتت على لبنان اللبناني اللي صار امبارح هو مرحلة جديدة بالعلاقة بين الدولة اللبنانية والدولة الإسرائيلية يعني بتنا اليوم في علاقة وباعتراف بدولة كنا نحن نعتبرها عدو سابقا وكنا نعتبر أنها هي مغتصبة أرض وكنا نقول الأراضي الفلسطينية المحتلة تحولت المعركة من معركة وجود إلى معركة حدود السلام آتٍ لا محالة التطبيع مع إسرائيل بدأ بخطاب الرئيس بري بالأمس السلام مع إسرائيل منهم أنا أقول إيه ممنوع نجيب سيرته على لسانه هن ممنوع لإله مش ممنوع لإلي أنه أنا عايش ببلد بعتقد حرية التعبير فيني أعبر عن رأيي كمان نحن بدنا أنه لا مش معقول بدنا نعيش بحياة حرب دائمة يعني بس مش حرب مع إسرائيل يعني حرب بين بعضنا האחרונה שדיברה הזאת הייתה קלודין און, הבת של נשיא לבנון. לפני כן דיברו שני עיתונאים בכירים בטלוויזיות בלבנון ושר לשעבר. זה, תקשיב, אני חושבת שהישראלים לא מבינים בכלל, לא מתחילים להבין בכלל את השיח שמתחולל שם. ואתה יודע, אני, תראה, אני יודעת גם מה קוראים, איך תפסו אתכם בישראל אפילו, את אנשי צדל, בקרב החברה הערבית הישראלית, בקרב הפלסטינים. איך תופסים בכלל את הערבים הישראלים, שלא מצליחים להבין מה זה החיה הזאת שקוראים לערבים ישראלים בעולם הערבי, ועכשיו הכל מתערבב. כאילו כל הקלפים מתערבבו. ואני חושב שזה אחד הדברים הכי כיפים שלי לראות אותם, שפתאום העולם הערבי הוא כבר לא כמו שראינו. יש כל מיני סטריאוטיפים שאנחנו חושבים על העולם הערבי, או שיש לנו איזשהו קו מחשבה מאוד ברור, העולם הערבי נגדנו, אנחנו נגד העולם הערבי, וזהו. והיום כל התמונה משתנה. אנחנו, לי מאוד כיף לראות את זה גם בתור ישראלי, נוצרי, שחי כאן. אני רוצה בסופו של דבר לבקר, שתהיה לי את האפשרות, לבקר בכל מדינה ערבית. כלשהי. חזור לארץ הולדתך גם, כאילו לבקר בארץ הולדתך. לגמרי, זה אחד היעדים שהצבתי לעצמי, גם אני רוצה שההורים שלי יזכו לראות את המשפחות שלהם לפני שהם נעלמים מהעולם הזה בסופו של דבר, וזה משהו שאנחנו לא עשינו 20 שנה, אז בשבילי נגיד, אני די, אני לא אובייקטיבי בקטע הזה, במיוחד לא בקטע של לבנון, אבל אנחנו רואים את זה בכל העולם הערבי, ראינו את הסערה שקרתה במצרים עם השחקן, עם הזמר, שהצטלם עם עומר אדם, ואיזה רעש זה יצר בתוך מצרים, על כך שאומנם יש שלום בין שתי המדינות, אבל אין נורמליזציה בין התושבים. זה סוג של צביעות, הרי הצביעות הכי גדולה שקיימת בעולם. הצביעות הכי גדולה שיכולה להיות, הרי לא יכול להיות בסופו של דבר שזאת אחת המדינות הערביות החזקות הראשונות שגם חתמו על הסכם שלום עם ישראל, אבל מצד שני, לא, אתה עושה עכשיו, נותן הכשר ברגע שאתה מצטלם עם מישהו ישראלי ומעלה לפה, נו, באמת, כן, זכה אז גם הרשתות החברתיות, למי שעקב אחרי הרשתות החברתיות, ראה את השינוי שגם מתחולל שם. יש כאלה שכמובן הגיבו בשיא הזלזול וצחקו עליו גם כי היה לו איזה מקרה שהוא נפל אחר כך על במה בדובאי, ואז זלזלו, אמרו לו, זה המחיר שמשלם מי שעושה נורמליזציה. אבל בסופו של דבר, היום הרחוב הערבי הוא שונה לגמרי. השתות החברתיות גרמו לנו לאפשרות שיהיה לנו שיח בלי תיווך. אנחנו כבר יכולים ללכת ולדבר עם אנשים בלבנון, אנחנו יכולים ללכת לדבר עם אנשים בסוריה, נכון. אותו דבר בירדן, אותו דבר במצרים, אותו דבר בכל העולם הערבי.
וזה משהו שהיום שינה לגמרי את פני הדברים, והיום סוג של הנורמליזציה כבר מגיע יותר מהשטח, לדוגמת לבנון, מגיע יותר מהשטח מאשר מהממשלה. ובסופו של דבר הם כופפו את הידיים של חיזבאללה, שנביה ברי, אחד העיתונאים הזכיר אותו קודם, נביה ברי שהוא יושב ראש הפרלמנט הלבנוני, הוא די שלוחה של חיזבאללה בתוך הפרלמנט הלבנוני, הוא זה שהכריז על הקמת מסע ומתן עם ישראל. אי אפשר לזלזל במסע ומתן הזה, להגיד שהוא הגיע בדלתה האחורית מאחורי חיזבאללה. חיזבאללה חתום שם, חיזבאללה גם נמצא בתוך המוצב שבו הם דנים פה בראש הנקרה, וזה משהו שאנחנו רואים שהוא הולך לקראת שינוי מהותי. אני מנסה להבין, כמו שיש פה מישהו שאומר פה את סיבוב הפרסה הזה, אתה יודע, מתי ההבנה הייתה, הרי הכל עמד ונפל על הסוגיה הישראלית-פלסטינית. כי תמיד העלו את הסיפור של הכיבוש, תמיד העלו את הסוגיה של הפלסטינים. מתי הפלסטינים הפסיקו פשוט לעניין את העולם הערבי? אני חושב שמעולם לא עניינו את העולם הערבי באמת. הם השתמשו בהם ככלי רק כדי לנגח את בזמנו, מה שקראו לה הישות הציונית שנוצרה, יש מאין, למרות שלפי דעתי, כאילו פשוט ישראל הוקמה מחדש בתור מדינה בעולם המודרני. אבל אפשר לראות שהם לא באמת עניינו אותם, כי עובדה שיש היום מחנות פליטים בכל העולם הערבי, שמחנות פליטים של פלסטינים. בלבנון, אם ניקח לדוגמה את לבנון, נכון. פנים מגזרית. אחר כך זה נושא החינוך, אחר כך זה נושא הרפואה, אחר כך זה נושא החיים, התשתיות בתוך הכפרים. ותמיד, תמיד, תמיד, בנקודה הכי אחרונה, שהיא זוכה לאיזה 1.2% או משהו כזה, זה הסוגיה הפלסטינית. זה הסוגיה הפלסטינית. ערבי ישראל כבר לא מעניינת אותם הסוגיה הפלסטינית, כי יש להם את החיים שלהם קודם. כן. ובסופו של דבר, זה מה שהלבנונים היום אומרים, זה מה שהרבה עוד מהאנשים אומרים בעולם הערבי. החיים שלנו קודמים לפני האנשים שמעוניינים עכשיו במלחמות. והפיצוץ הגדול שם בנמל, אני חושבת שגם העיר עוד יותר את הקולות האלה, ועוד יותר בעצם הביא לשנייה רגע מה קורה פה, אנחנו בעצם נלחמים על החיים שלנו ועל התודעה שלנו. כבר שנתיים במחאות בלבנון כדי לייצר איזשהו שינוי בפרלמנט, היה פעמיים שהממשלה התפטרה, ואנחנו עדיין רחוקים מהם שזה יסתיים. כן, וגם הלבנונים יודעים לעשות מחאות בסטייל, זה יאמר לזכותם, הם יודעים לעשות מחאות בסטייל. האשכנזים של המזרח התיכון, הם לגמרי האשכנזים של המזרח התיכון. אני אגיד לך, אתם לגמרי האשכנזים של המזרח התיכון, אבל מי מאיתנו לא רוצה להיות בלבנון, ומי מאיתנו לא רוצה בעצם לבקר שם. מי יודע, אולי בקרוב, מי חשב שאנחנו נראה את עומר אדם ואייל גולן בגלביה וקפיה כפרה עליך? אתה יודע, יש מצב שאני ואתה בסוף נגיע גם ללבנון, גם לביירות. אנחנו נעשה דואט בלבנון. וביתר, בבעלת, וביתר ירושלים, נקנית על ידי מוסלמי סוני, שייח מהאמירויות. אני אגיד לך, הגיעו ימות המשיח. אנחנו חיים בעידן שכיף לחיות בו. זה מרתק, מרתק, מרתק לחיות בו, אני חייבת להגיד תודה רבה לך, ג'וני, אני ארשה לעצמי להשאיר את זה כהזמנה פתוחה, שתבוא שוב. שנות נושא צדל גם לדבר עליו. יש הרבה דברים לדבר עליהם, בכלל איזשהו חלון לעולם הערבי, שכרגע נהיה מרפסת לעולם הערבי, זה כבר לא חלון הצצה. אם ברשותך, כאילו, משהו, אם אתם רוצים באמת לעקוב אחרי מה שקורה בלבנון בעברית, אז יש גם את הטוויטר שלי, ויש גם את אלי קרמלי, שהוא מממרי, שגם לקחתי מהם סרטונים שהתפרסמו כאן. Mm-hmm. בטוויטר שווה מאוד, זה פותח עולם מטורף, זה לא רק על הסכסוך הישראלי-לבנוני, זה לגמרי על כל מה שקורה כל בלבנון. כל מה שקורה במזרח התיכון. ג'וני אלחורי, יועץ לדיפלומטיה ציבורית ובן לקצין צדל, תודה רבה לך. תודה רבה. גם על הפרשנות.